בואו נבין רגע מה המשמעות. קיבלנו יחס תמסורת של חצי. מה זה אומר? מה זה אומר? אז זה אומר שכל מהירות שיוצאת מהתמסורת הזאת, כל מהירות שיוצאת החוצה, היא חצי מהמהירות שנכנסה. אוקיי? זה אומר שאני עכשיו מכניס מהירות של 1,000 סלד, אני אקבל בצד השני 500 סלד. אם אני אכניס 2,000 סלד, אני אקבל בצד השני, יפה, 1,000 סלד. זאת אומרת, התמסורת הזאת, מה שהיא עושה, נכנסת אליה מהירות, היא מכפילה אותה בחצי. נכנסת מהירות, היא מכפילה אותה בחצי. וככה אנחנו מקבלים מהירויות נמוכות יותר. בגלל זה אנחנו אומרים שיחס התמסורת של חצי הוא יחס תמסורת של הפחתה. כי המהירות נהיית יותר נמוכה.